אני בא בשביל לשמור על הכבוד של המשפחה שלי. זה הדבר שבשבילו באתי, כי אני הייתי בא הרבה לחברון. ועשינו גם פה מפגשים, עשינו הפגנות, עשינו. בשנים האחרונות היה לי התקף לב לפני איזה 8 שנים. שתהיה בריא. ואני כבר הגעתי לגיל 75, והפסקתי להסתובב. המשפחה שלי מספרד, הלכו למרוקו, בגירוש ספרד. מרוקו, אלג'יריה, טוניס, לוב, מצרים, התיישבו במצרים. חלק קטן אמר, אם אנחנו במצרים, נלך לארץ הקודש. לא ציונות ולא בטיח, נלך לארץ הקודש, באו התיישבו בחברון. הסבא היה המנהיג האחרון של היהודים בחברון, וב-29 עזבו כולם לירושלים, הוא ארגן חזרה של 160 יהודים לחזור לחברון, חזרו אחרי שנה, עד המרד הערבי, עד 36. שלום. يا رباب بدي صباح الخير بدي الرسالة اللي حاين بجاي وعطاها لفهد الهواسمي تقدر تعطيني اياها هلا لانه هي عندي ها خصوص تنازل عن الدبوية لانه هو صاحب الدبوية بسرعة بدي هلا خليك تشوف انا אני לא רוצה שום דבר ברכוש שלי או בבית שלי כל זמן שלא יהיה החזרת רכוש ובתים ואדמות של הפלסטינים. ביום שהפלסטינים יקבלו את הזכויות שלקחו מהם ב-48, באותו יום אני אבוא אליך ואני אגיד, אני יש לי גם כן... ביי. יש משהו רשום בטאבו. נכון. אני חיפשתי במשך שנים, מה דחף אותי? אז במקרה שלי זה נראה לי קל להסביר. המורשת המשפחתית. 8-9 דורות בחברון של יהודים שחיים לצד החברה המוסלמית ובתוך החברה המוסלמית, ומתלבשים בלבוש של בני המקום, ומדברים את שפת המקום, ואוכלים את מאכלי המקום, וחיים ביום יום כמו אנשי המקום. זה יהודים שהם, כמו שיש יהודים פולנים ויש יהודים צרפתים. המשפחה שלי היו יהודים ערבים. אז בשבילי, כאדם שנולד בירושלים וגדל בשכונה מעורבת, מקור ברוך, ליפתא רוממה, שהערבים היו חלק מהמראה היומיומי. כשהם נעלמים ביום אחד, זה עושה משהו לילד בן 13. הוא לא מבין בדיוק את הכל, אבל זה עושה משהו. ומה שזה עשה לי, זה עורר בי רצון להבין מה קרה. זה אני חכם היום. אני לא יודע, מגיל 13 חשבתי ככה. אבל עובדה שבגיל די צעיר היו באים חברים מתל אביב, או שהיו נוסעים בכביש ירושלים תל אביב, אז הייתי מין משוגע שאומר, אתם רואים את זה? פה היה כפר, פה היה סריס, פה היה קולוניה. פה למעלה היה הקסטל. פה הייתה ליפתא. ליפתא זה היה בתחום משחקי הילדים שלנו. אתה הולך כמה מאות מטרים, אתה רואה כפר, בתים, עומדים, עד היום. עזובים, מחוררים בתקרה, אבל בתים. ועצי פרי, לאן נעלמו אנשים? אחר כך אתה גדל, והזיכרונות האלה, שהן היו חידות, מתחברות עם החדשות היומיומיות. אתה כבר בתיכון, אתה קורא על מסתננים, שנות ה-50, מסתננים, סכנה קיומית לישראל. מי זה היו המסתננים? המסתננים היו פלאחים, או שברחו, או שגורשו, וניסו לחזור לבתיהם. וכשהבינו שהם לא יכולים לחזור לבתיהם, אז הם נכנסו לגנוב את פירותיהם. היו כאלה שנכנסו אפילו בשביל לראות את הבית. לא בשביל לשדוד ולא בשביל לגנוב, ובוודאי לא בשביל לרצוח. אז נהרגו אלפים מהם. כל זה ביחד מכניס לך... הקשרים עם פלסטינים היו בעצם מהיום הראשון שמצפן נולד. אז לא היו קשרים ברמה הבינלאומית, אבל היו קשרים עם פלסטינים אזרחי ישראל. היו במצפן חברים ערבים. אבל
מחסום נפרץ בששת הימים כתוצאה מהכיבוש, שדי מהר, כעבור שבועות ספורים, כבר היינו בחברון והכרנו אנשים, מצאנו שיש להם אותו ראש כמו לנו, והקשרים התגלגלו כמו מאליהם. מישהו בחברון אומר לך, כשאתה חוזר לירושלים, תיגש לזה וזה. אתה ניגש לזה וזה, ומתברר שיש לכם בקיר משותף. אחר כך מתברר שאחיו של אחד נמצא בלונדון. אז אנחנו אומרים לו, בלונדון יש לנו חבר. אז החבר בלונדון מתקשר עם אחיו. זה היה פוליטי, אישי, חוצה גבולות. פתאום אתה הרגשת שישראל היא באמת גטו. ולפרוץ את הגטו אין תענוג גדול מזה. יש כאלה שההסתגרות זה שם החיים ושם הקיום בשבילהם, הם נבלו. אנחנו שמחנו. זה היה שמחה בתוך אסון. אסון הכיבוש והדיכוי וכל מה שבא אחריו עד עצם היום הזה, בתוך זה הייתה שמחה. ומה שאנחנו הולכים לראות היום זה שחזור קטן של השמחה של אז. אם לפני, זה כבר 30 שנה, היה למצפן קשרים עם החזית הדמוקרטית, אז בשבילי זה חוויה אישית, אבל היא גם מעבר לאישית. שאנחנו הולכים מפה עוד מעט, מרחק של כמה מאות מטרים, ופוגשים את נאיף חוות כאחד האדם. ואנחנו אנשים, הוא אנשים, מדברים אנשים עם אנשים, ויש איזה חרף חילוקי הדעות. יש גם חילוקי דעות, יש מחלוקות. אבל יש איזה, אני לא רוצה להשתמש במילה מפוצצת, אבל אין לי אחרת. יש איזה חזון. והחזון הזה כולל אותו ואותי באותו מסגרת. ואני מאמין שגם רבים אחרים. אני הייתי נורא נלהב מאוסלו. הייתי נלהב מהרגע הראשון. ואני לא מתחרט שהייתי נלהב. ואני אפילו לא מתחרט על זה שהייתי פטי לחשוב שהדינמיקה של אוסלו תנצח את כל המכשולים. זה לא הלך. ואני גם יודע למה זה לא הלך. זה לא הלך לא בגלל הפלסטינים, זה לא הלך בגלל הישראלים. על הישראלים קשה להיפרד מהשטחים, קשה להיפרד מהכיבוש. לצאת ולהכיר בזה שאת השטחים הכבושים של 67 צריך לפנות טוטל, מלא, לחזור לקו הירוק. ואז יש אפשרות למין שלום שהוא יהיה לא שלום חלומי, לא הגשמת כל החזונות, לא הגשמת כל האידיאלים, אבל הוא יהיה תשתית להמשך המאבק, לעלות מדרגה וליצור חיים משותפים. אבל עכשיו כשאני עומד פה, אז אני אומר, ומה? והירדנים הם מחוץ לחשבון הזה? הנוף הזה זר לך? הבתים האלה זרים לך? המראות האלה זרים לך? אני רואה פה את ירושלים, אני רואה פה את רמאללה, אני רואה פה את שכם. אפילו יש מקומות שאני רואה את תל אביב. השמש היא לא אותו שמש, אותו צורת עננים, אותו אור. אנחנו עומדים פה עכשיו באור שאנחנו רגילים לו מחיי היום-יום שלנו. אז מה, בגלל שיש נהר באמצע, אז יהיה שני כוכבי לכת אחרים? זה אותו סיפור. למשל, פספורט מנדטורי של אבא שלי. מרדכי בג'איו. זה בשנת 29. יש לו אישורים לסוריה, מצרים, צרפת, איטליה, גרמניה, ברזיל וקולומביה. הוא לא נסע לאף אחד מהמקומות האלה. זה אבא שלי צעיר בחברון.
וזה זה אני פה כתוב הרב חיים בג'איו ונכד חיים חברון זה התמונה הרשמית שלו כזה של זה צלם מתי אתה חושב עליו? אני חושב עליו בשנים האחרונות כמעט כל יום. עליו, על הסבתא ועל אבא ועל האמא, אני חושב בשנים האחרונות זה לא עוזב אותי. זה גם מייסר אותי. בן 5. תראה, זה, הנה, פגישה כעבור שנים. מה היה היחס שלך לערפאת? אני אהבתי אותו. למה? כשאתה אוהב, אתה יכול להגיד למה? הוא שידר לא רק מאבק והתנגדות מזוינת, הוא שידר גם תקווה. זה דבר מצחיק מאוד. 69. לאדון בג'איו מאדון משולם. שיהיה לנחמה לכבודו, בעזרת השם, לעת זקנה ושיבה. הנה, יצא טוב. שוטר עוצר אותי באמצע הרחוב. מצפן בשבילי זה ההגדרה העצמית שלי. זה חלק מהאישיות שלי. זה חלק חשוב בביוגרפיה שלי. כל הסיפור שלי עם פוליטיקה, עם המאבק נגד הכיבוש, עם השלילה של הציונות, עם החלום של שני עמים שחיים ביחד בשוויון מלא, תקרא לזה דולומיות, תקרא לזה חיים משותפים, כחלק מאחדות של כל האזור. אם יש לי במה להתגאות, זה שהייתי במצפן מהקבוצה המייסדת, מ-1962. אני בשנים האחרונות, 5-6-7 שנים האחרונות, שהפסקתי להיות נייד כמו שהייתי, שהייתי מסתובב בצד הזה ובצד השני של הקו הירוק, או בצד השני ובצד הזה של הקו הירוק, ופוגש אנשים ומשתתף בהפגנות ובעצרות ובכינוסים ובהתוועדויות ומשתתף בהקמת תנועות ובסגירתן בייחוד כוחות ובפילוגים היה אקשן אז אני יותר שקט ויותר עצוב כי החלום הגדול עדיין רחוק ממני, רחוק מאיתנו. לחיות בחברה יהודית סגורה, שמדמה שכל העולם שונא אותה, ומפתחת שנאה כלפי כל העולם, ומסתגרת ומתגדרת. שישה, שבעה, 8 מיליון יהודים. במלחמה מתמדת? בחומות? בחומות בתוך האדמה, בחומות מעל האדמה. תחשוב על הביטוי, כיפת ברזל. תחשוב, מדינה חובשת כיפת ברזל. יש לה פה את הזה, לא כיפה סרוגה ולא כיפה שחורה, פה. ברזל. איזה חיים אלה? איזה עתיד זה? הסביבה הזאת שבה חייתי, מה שנקרא השמאל, השמאל הישראלי, השמאל היהודי, מתרוקנת. אין, תעשה, נרכב. גופת מת שמונחת ברחוב ואף אחד לא קובר אותה. תחשוב, השמאל הישראלי,
הולך ומתנדף, ולא קם אחד בשמאל עד היום, שמצא לנחוץ כחובה כלפי עצמו וכלפי זולתו, להספיד את השמאל הזה, לכתוב משהו על חייו ומותו, לנתח את המאורעות שפעם הוא היה קיים איכשהו, והיום הוא לא קיים בכלל. הציונות היא הייתה המושלת במוחות, ובדמיון, ובמאוויים. ההתנחלות הציונית בארץ, עיקרה באה מהאגף השמאלי של הציונות. נישול הערבים בעיקרו נעשה על ידי אנשי השמאל, לא על ידי אנשי הימין. המלחמה נגד מה שנקרא הכנופיות, זה אנשי השמאל, זה חומה ומגדל זה השמאל, הקיבוצים זה השמאל, המושבים זה השמאל, הפלמ"ח זה השמאל. המלחמה ב-48, המנצחים עליה היו אנשי השמאל. המבצעים הגדולים זה בפיקוד צינים של השמאל. האנשים שעשו את הטרנספרים הגדולים ב-48-9 זה השמאל. 67 זה מלחמה של, שהפלמ"ח לא גמר את העבודה ב-48. תראה, כשבגין עלה לשלטון, ופה אנשים תפסו את הראש ואמרו, איזה אסון, איזה אסון, הפשיזם משתלט על חיינו. שום דבר רע בגין לא עשה שלא היה לפניו. ואם רוצים להאמר, לשחק בכאילו, לדמיין מה היה קורה אילו, מה היה קורה אילו בגין היה בא ב-77 לשלטון, בלי שהיו התנחלויות מוקדמות שהקימו אנשי תנועת העבודה, בלי גוש עציון, בלי חברון, בלי התנחלויות במרכז הארץ, מה היה קורה? יכול להיות שהוא לא היה מעיז להקים התנחלויות. אבל הוא בעצם המשיך מה שהשמאל התחיל. שזה גם כל המשחק הזה בחברה הישראלית, בתוך המחנה הציוני הגדול, בין ימין ושמאל, הוא הרבה אחיזת עיניים, הרבה הונאה עצמית. אני מברך את הביקור שלך, חיים. אני מאוד רציתי לפגוש אותך ולראות אותך, כי אני בעד השלום ואתה בעד השלום. ושנינו צריכים לחיות ביחד וצריכים לחיות בשלום. אני חושב שלך, חיים, אתה תוכל לבוא לגור בבית שלך מתי שאתה רוצה, בכל הכבוד ובכל אנשים יקבלו אותך, פה בכבוד. למה? אתה בעל הבית של זה, אבל זה לא נותן החוק לכל יהודי מברוקלין או מרוסיה לבוא לגור פה ולהפוך את החיים פה לגטו. אתה רואה את העיר העתיקה, זה הג'ואל של חברון, זה גוסט סיטי. כאילו שהייתה מחלה וכל האנשים מתו. בדיוק, בדיוק. בוא תסתכל שם, תסתכל תחת הבית שלך. הרשת ששמנו שם, למה? זורקים כל הזבל. זורקים חרה. נכון. זורקים חרה, כן. אנשים, כן, אנשים, אני יודע. שהולכים שם. איזה מין אנשים האלה? אתה רואה אותם במדיה שמדברים, אומרים בקיצור, באים לגריש אתכם, יש לכם 22 מדינות. אז תלכו, פה יושבים, זה בושה. פה יושבים. מה אומרים לשכנים שלהם, הערבים שגרים שם? מקללים, אני שם ראיתי את זה. למה זה? מה שקורה פה זה טרגדיה שהיהודים הולכים ושוברים את הראש בקיר. אין תקווה. תאמין לי, חבל, חבל על כל יום וחבל על כל נקודת דם ועל כל סבל. לכל המשפחות, הערביות והיהודיות והפלסטינים. אז מה אני רוצה להגיד לך עכשיו? אני רוצה להיקבר בחברון. אני לא אלך לבית הקברות היהודי בשום אופן, כי בית הקברות היהודי זה בשליטה של המתנחלים. אני מבקש קבורה צנועה בבית קברות מוסלמי בצד. תאמין לי. אני מתרגש. תאמין לי. גם אני מתרגש שאני אומר לך את זה. יש מקום שאני שומע את זה. חיים, אתה כל הזמן, אחלה נסע לך. אתה בן העיר, אתה חברוני, וחברוני אותנטי, אסלי. וזה בשבילנו זה כבוד.
גם בשבילי כבוד, בטח זה כבוד. באמת זה כבוד בשבילנו. אתה בן אדם חי. אני לא רוצה להגיד יותר מהמילה בן אדם. זה הכל. זה הכי, הכי חשוב בעולם, שכולנו נהיה בני אדם. כל אחד יש לו אותו זכויות, אותו חובות, אותו הרגשה. כשאתה אמרת את עד כמה מילים, אני התרגשתי מאוד. ואני אומר לך כל הכבוד, חיים.